בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 11 לפברואר, השעה עכשיו 11:15 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו היום גלים נמוכים מאוד, בגובה של 10-15 סנטימטרים, ים טוב בעיקר למתחילים, שמש בשמיים, רוח צפונית כבר התחילה לעלות, יש רוח צפונית בינונית כרגע. אז האוויר קצת קריר, לא נעים לשבת בחוף כמו אתמול, שלשום. בהמשך היום הרוח צפויה להתחזק יותר ולהרוס את הים. מחר, יום שישי, צפויים לנו תנאים די דומים להיום, עם גלים של עד 20 סנטימטרים. בוקר בלי הרבה רוח, ולאחר מכן בשעות הצהריים רוח צפונית בינונית. ביום שבת גלים נמוכים מאוד של 10 סנטימטרים, ואולי לקראת שעות הערב הים יעלה קצת לכיוון ה-20. וביום ראשון יש מצב שיהיו לנו קצת גלים של סביבות ה-20-30. בטווח הרחוק נראה שביום שלישי מגיעה אלינו סערת חורף רצינית, הסערה הכי חזקה שהייתה פה עד עכשיו. אני אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם כמובן, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולשתף את הערוץ. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה יום.